קרס. לא נמאס לכם, אה? כוסי אמא שלכם. וואלה, אתם צריכים להתבייש. סע מפה, טמבל. הלוואי ויכולתי, אבל חברים שחוסמים את הצומת, נכון? תגיד לי, באמת עכשיו, אתם לא מתביישים? מה אתה רוצה? מה אני רוצה? מה אתם רוצים? לא מספיק שחמאס רוצים להרוס אותנו, עכשיו גם אתם? מה קשור להרוס? המדינה לא יכולה להפקיר אותם למות שם, נכון? ואותנו שנמות בגלל עסקאות שלכם אפשר להפקיר? והלוחמים שקוראים את התחת בשבילכם אפשר להפקיר? אבל זה לא אותו הדבר. הממשלה הזו הפקירה אותם. היא לא יכולה להפקיר אותם עוד פעם. אבל זה מה שהם רוצים, אתה מבין? אחרי זה כל 1,000 מחבלים רוצים אחד מאיתנו. מה אתה רוצה? שפשוט נשכח מהם? נשכח שרצחו אותם, אנסו אותם, חטפו אותם, מתעללים בהם. אני לא אומר לך לשכוח, אחי. אתה רוצה לזכור, תזכור. לכל אחד יש תפקיד. הנה הלוחמים בעזה, עכשיו יש לנו תפקיד להביא את החטופים הביתה, נכון? ואתם, מה שאתם עושים, זה מורידים את המורל. אתה מדבר איתי על מורל? אתה רואה את התמונה הזו? זה אח שלי. זה אח שלי הגדול. הוא שם. וכל עוד הוא סובל שם במנהרות בעזה, על הזין שלי מורל. לקחו אותו בתוך הבית שלו, על הזין שלי מורל. אני לא יודע מה איתו, איך הוא, מה שלמה, שום דבר. הממשלה הזו מפקירה אותו שם בשביל אינטרסים פוליטיים. ואתה מדבר איתי על מורל. עוד שנייה תגיד לי גם שביחד ננצח, אה? חצי מהקיבוץ שלי מת. משפחה שלי, חברים שלי. וואלה, סליחה באמת, אבל אין לי מורל. אח שלי, מה אתה חושב שאתה היחיד שיש לו אח בעזה? גם אח שלי בעזה. אח שלי, יוני, אחי הגדול, אחי בעזה, גדוד 51. איך שונים מהאחים של אח שלך מהאחים של אח שלי, אה? וההבדל בינינו. במקום לסתום פיות ולתת לממשלה לעשות את העבודה שלהם, אתה רק מפריע למשא ומתן, אתה הסיין של החמאס אתה. מי אתה קורא חמאס, יא אבא? לא אמרתי חמאס, אמרתי סיין של החמאס, ואל תקרא לי אבא לי, הזין. מורל הפה שלך. אני אגיד מה שבא לי, כי לכם, אתם הרסתם המדינה, אתם. אנחנו הרסנו? כן, אתם הרסתם, בגלל פה בקפלן, 7/10 קרה. אין, אתה לא התפקחת, אה? אני לא התפקחתי, אתה לא התפקחת. שטפו לך את המוח אתה. ואתה שמאלי מניאק! יאללה, עוף לפה כבר! כן, עוף לפה! הייתי מת לנסוע, מת לו! חברים תחסמו לצומת, נכון? זה כל מה שאתם יודעים לעשות, לצעוק בושה, בושה! הכל בגלל ביבי! תנו לממשלה לעשות את העבודה שלהם ותסתמו את הפה! תנו להם לעשות את העבודה! כל פעם ביבי, מחפשים אותה כל שטות, ומה? זה מלחמה! מלחמה יש קורבנות! ובגלל אנשים כמוך! כמוכם! החטופים לא חוזרים הביתה! מה? מה זה? מה אתה לובש? חפשתי לנינג'ה. נינג'ה. תגיד, איך אתה יכול? מה? לא יודע, לצאת, ליהנות, ללכת למסיבות. פורמן, מה זה עוזר הפרצוף תשעה באב שלך? אח שלי חטוף בעזה. כן, גם אח שלי בעזה. אבל חשוב לצאת ליהנות, כאילו... מה הפרצוף שלהם? אני לא מבין את זה. טוב. זה שלך, אחי. זה גם שלך. מה אם אח שלך היה חטוף? לא מסוגל לחשוב על זה. אמיתי. אתה מבין? עכשיו! ואתה מעוטף והכל? אני רוז. קשה, אחי. זה זין. כן. אתה באמת תשב פה עד שהוא יבוא? 200 יום אני פה. 200. אחי, זה מלא. לא אכפת לי כלום. אני רוצה שהוא יחזור. אני לא יכול. אני לא יכול יותר. אני רוצה את אח שלי בחזרה. הלוואי יחזירו אותו, אחי. תודה, אבל אין יותר הלוואי. אני חייב להילחם עליו. אז זה הבעיה שלי איתך, אתה מבין? למה להפגין בזמן מלחמה? לא למדנו כלום. למדתי לא לשכוח עם מי שרצחו אותו, אנסו אותו. אני לא מחלל לברוח, אתה רוצה לצלול תסגור. אין, אתה לא התפקחת. מה תתפקח אתה? זה בשבילך! הם יחזירו